דגל בדבר הזה? לשדרנים בתקשורת. של הטלוויזיה כאילו? ברור. אני חושב קודם כל שזה... לא, זה שאלה, שאלה רטורית. כן, יש להם יד ורגל מאוד משמעותית, אבל אני חושב שזה גם מוכתב מלמעלה. אותי לימדו בשיעור... אותי לימדו בשיעור אברכות, שהתקשורת אמורה להיות כלב השמירה של הדמוקרטיה. אני זוכר. והיא לא. היום אני חושב שהם מרבית כלי התקשורת, לא נחלים.